היי, היום אקרא בפניכם מתוך מתנות מבעד לגדר, ספר שלי, את הסיפור מתחילה מחדש. אמצע ינואר 2016, שעת בוקר מאוחרת. אני משאירה את מכוניתי בקצה רחוב קטן ללא מוצא. הבתים הפרטיים, הגינות הירוקות והשקט שביישוב הזה מזכירים לי את הבית שלי במושב שבו גרתי עד לפני חצי שעה בדיוק. עננים אפורים מכסים את השמיים, ורוח ים חורפית נושאת רסיסי מלח מהחוף שלמרגלות הגבעה. אני מרחרחת ותואמת את האוויר המלוח ולומדת להכיר מאפיין נוסף של המקום מחדש. בצעדים זהירים יורדת במדרגות האבן הישנות, שהן חלק מהשביל היורד אל הים. מדי פעם נעזרת במעקה המתכת שלי שמאלי, הצבוע בירוק דהוי ומזכיר לי את המתקנים בגני השעשועים שבהם אהבתי לשחק בילדותי. אני סופרת 28 מדרגות עד שאני רואה את השביל הקטן מימין. פוסעת עוד כמה צעדים לכיוון הפרגולה הקטנה ונעמדת מול הדלת הכחולה. צרור המפתחות בידי ואני מחפשת בו את המפתח החדש שקיבלתי מבעלי הבית שמהם שכרתי את המקום. לפני שאני מכניסה אותו למנעול אני מסתובבת לאחור ומביטה שוב, כמו שעשיתי לפני שבוע ימים כשבאתי לראות את הדירה הזו לפני שאזכור אותה. ופעם נוספת אני נעמדת במשך כמה דקות בהתרגשות ונפעמת מחוף הים המקסים של השמורה. לאחר מכן אני פותחת את דלת הדירה הקטנה ונכנסת פנימה. המקום ריק ונקי. בחדר השינה הקטן עומד ארון ישן, דומה לזה שהיה בבית סבתי, ומולו מונחת מיטת פוטון חסרת מזרון. אני מציצה לחדר האמבטיה הכולל גם את השירותים, ומשם ממשיכה לחדר הכניסה, שבו מטבחון, מקרר קטן ומקום לספה. כל מנוע דיזל נשמע מהרחוב ולרגע נשימתי נעצרת, והפחד המוכר, מצמיד אותי למקומי. זה לא הוא, אני מזכירה לעצמי. זה לא יכול להיות הג'יפ שלו. הרי הוצאתי לו צו הרחקה ובית המשפט אסר עליו להיכנס ליישוב הזה. אני לוקחת נשימה עמוקה, יוצאת אל השביל, ובתחושת הקלה פוגשת בחיוך את אחי שהגיע עם הטנדר והעגלה שלו, כשעליהם מעט ריהוט עבור הדירה הקטנטונת שלי. מזרון חדש שאחי קנה לי, מכונת כביסה מתנתם של אחותי וגיסי, רהיטים ישנים שמסרו חברים וכמה כלי מטבח ומכשירי חשמל מאמא שלי. בסיוע בחור נוסף שהגיע עמו, אנחנו מסדרים את כל הדברים במקומם, ויושבים יחד, שותים את הקפה הראשון בדירה. זמן קצר לאחר מכן אחי קם ממקומו, מחבק אותי ואומר, בהצלחה אחותי, והם נוסעים. אני נשארת לבדי. בגיל 58 מתחילה פרק חדש בחיי. בגיל 18 עזבתי את בית הוריי ועברתי לגור עם מי שהיה בעלי למשך 40 שנה. ועכשיו, כמו סטודנטית צעירה שעוברת לגור לבדה מחוץ לבית, כשכל החיים לפניה ויש לה את כל הזמן שבעולם כדי לחוות, להתנסות, ללמוד ולהתפתח ולהגשים חלומות, אני לבדי בעולם, כמעט בגיל השלישי. משאירה מאחור את המשפחה ואת הבית הגדול והמפואר שבניתי, ומתחילה שוב את חיי מההתחלה. אני מביטה החוצה מחלון המטבח, נושמת שוב את ריח הים הסוער ואומרת בקול רם, זהו אחי נועם, עשית את זה. מעכשיו מתחיל פרק חדש בחייך. תקופה של שנה מול הים. אני מתיישבת בחוץ מתחת לפרגולה, על הספה הקטנה שהניח אחי ליד דלת הכניסה.
ורטיבות רסיסי המלח שנושאת הרוח מאוויר הים מתערבבת בדמעותיי הלחות. אני לבד, מתחילה מחדש.